דנה, ממינך. תודה. מה קורה? בסדר. מה, תספרי לי שנייה על מה את לובשת. ואיך משיגים כאלה אאוטפיטים? איך משיגים כאלה אאוטפיטים? קודם כל, אני לובשת נעליים עם ניטים, כמו שאת רואה. כן. זה נתקע לי בנית. זה של ג'פרי קמבל. לא צריכה לדעת חברות, אוקיי. אבל כאילו נגיד זה, מה זה... נגיד, טוב, זה דברים שאני די אוספת, אני קונה מפה, משם, דברים מווינטג', דברים יקרים, אני מערבבת הכל ביחד ויוצרת לזה לוק שלי. אז תעשה לעצמך סטיילינג. זה אני הצבתי. והאודם זה משהו שתמיד ככה... אז כן, השם במה שלי זה אנאיס קיסקיס. איך? אנאיס קיסקיס. אנאיס קיסקיס, כן. ומה זה אומר? אנאיס זה השם שלי, וקיסקיס זה השם הבמה שביחד עם זה, שזה ביחד, זה בעצם... מבטא על מי שאני ומה שאני שרה, והשפתיים זה בעצם מסמל על השם, קיסקיס, בדיוק. שקיסקיס בעצם זה אומר שזה, אני אוהבת לשיר על אהבה, אז לאהוב את עצמך, לאהוב את האחר שנמצא מולך, ואני מקווה שהמוזיקה שלי תגרום לאנשים קצת לאהוב יותר ולהיות יותר מאושרים, עשיתי את שלי. מהמם, טוב. קיסקיס. תודה רבה. ושילך בהצלחה. תודה רבה. ביי, חמודה. שלום לכולם, גולשי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעי וידאו, לחצו כאן, ממש כאן.